וואי, אתה רוצה לתוך הדינגה? בוא נפתח את זה. לא. יואו! וואו, מה זה מאיה? יש הראשי שזה טוב, היא אוהבת לעמוד על יד משהו. כן! עוד. Tiga. Yan, visil eh. Visilan. לא, תפתחי. כן. יופי. תוביל אותה נראה לי. או, ממי המתנה? לא באגרסיבי. משלומי. איזה יופי. איזה נהדר. וואו! מאיה, מה זה? מאיה, מה זה? הנה, כאילו מאיה נוסעת על הטרקטורון שלה. עטיפה יפה גם? טיפה יותר מעניינת מהמתנה. כן. מאיה, תגידי תודה. תודה. תגידי תודה. תודה. נו. מאיה, תעשי ביי ביי למצלמה. איפה מצלמה? ביי ביי. ביי. רגע,